שלום. שלום. מה שלומך, ירד? בסדר. יופי. הגעתי לפרויקט הזה של בר ובנות מצווה דרך הבית ספר, שכל הכיתה שלנו כאילו באה לפה לסיור. אמא שלי סיפרה לי על הפרויקט בר בת מצווה הזה, ומאוד מאוד התלהבתי ממנו, ונתתי איזה צ'אנס. אני רוצה לעשות פה מחקר אישי שלי. מה באת בעצם? מה מעניין אותך? מה אתה רוצה לחקור בספרייה? באתי לכאן כדי לחקור על משולש ברמודה. עניין אותי במשולש ברמודה על הדברים המוזרים שבו, על השדה המגנטי שיש בו. בחרתי את סוריקה ברוורמן. וואו, מי זאת? היא הצטרפה לצנחנים, היא ביצעה משימה וחזרה ממנה בשלום. היא הקימה קיבוץ, היא הקימה את חן נשים. מעניין אותי לדעת איזה מין אישה עשתה את זה. קיבוץ שמר נמצא בצפון, וזה באמת מעניין. איך היא הגיעה אליו? מתי? והחומרים שיש פה בספרייה להציע על קיבוץ שמר לדימה. זה העלונים של הקיבוץ. אני מבין שיש לך כבר נושא. כן, כתר איזה... ארם צובה. כתר ארם צובה? כן. סבתא שלי, כשסיפרתי לה על זה שאני עושה על כתר ארם צובה, היא מאוד מאוד התלהבה והרגישה מחוברת לכתר בחלב. מצוין, דן. אנחנו יוצאים למסע. אתם הגעתם למקום שהוא בדרך כלל סגור לציבור. אנחנו לא מאפשרים להיכנס, כך שזכיתם בזכות מיוחדת. תמיד מקסים אותי. ילדים שמעניין אותם. מעניין אותם, מסקרן אותם, הם רוצים לראות, הם רוצים לגלות. וזה מה שהם, זה מבחינתם חלק מלהתבגר. אני מאוד מאמינה בזה, וזה מרגש אותי להיות חלק מזה. המסע שאנחנו עוברים יחד מעורר בי קינה, כי אני באופן אישי לא זכיתי לעבור כזה דבר, להגיע למקום שבו אני בגיל כל כך צעיר עובר איזושהי חקירת עומק בנושאים שמעניינים אותי, שמרתקים אותי. 90 ATS. תקשיבים דייתי פרדך. מעולה, יופי. איפה פורטו ריקו? הנה, כאן, וכאן. הנה, זה באמת יוצא צורת משולש גם. עם ירד היה פשוט תהליך שהוא חגיגה. כי הוא כזה ילד סקרן, כזה כיף ללמוד איתו ביחד, לגלות איתו דברים שגם אני לא ידעתי. שלום לכם. שלום. אורחים יקרים. שלום. מה, כזאת אימא צעירה לחמדי? מה לדעתך מבין כל הדברים שעשית הוא הדבר המשמעותי ביותר והחשוב ביותר בשבילך? הדבר המרגש ביותר בחיי זה ליל העלייה פה בקיבוץ שמיר. חושך מצרים, אין חשמל, אין טלפון. ובאנו הנה, רצינו לרקוד הורה, כי ככה זה היה נהוג באותם הימים. אבל לא היה איפה לשים את הרגל. אז סיכלנו גודל של הרצפה הזאת, ורקדנו את ההורה מחובקים, וכאילו אומרים אחד לשני, תתחזק, כי אין פה שום דבר. ‫לי
להיות פה ולהרגיש את הקטע זה פשוט הרגשה נפלאה. אותה עילה של קודש נושבת למרות שזה רק צילום. התחלנו יותר בעבודת הבלשות. מה שעשיתי עם חי היה חוויה מאוד מאוד מרגשת בשבילי. אני בהתחלה חשבתי שכאילו זה... חשבתי שאני לא כל כך התעניין בזה, וזה לא ימשיך, אבל... אבל אחרי שהתחלתי לחקור על משולש ברמודה, הבנתי שזה ממש כיף. במה שעזרה לי הספרייה הלאומית זה שנתנה לי ידע. כשראיתי שאני יכול לחפש עוד מידע ועוד מידע ועוד מידע, ויש לך כאילו מלא מידע מול העיניים שלך, אז אתה יכול לנצל אותו. ומה שכיף בו שאתה יכול לעשות את זה בהרבה צורות, לא רק, לא רק כמו שעושים בבית ספר. ואל תפסיקו לשאול שם שאלות, כי אם לא תשאלו שאלות לא תדעו. לראות את יארד מגיע לכיתה הבוקר, מדבר על התהליך הזה בפני כל החברים שלו, זה הקצפת של הסוף. זאת אומרת, אתה רואה עד כמה התהליך הזה היה משמעותי, עד כמה זה עשה לו את זה. כשאני בא לספרייה זה פשוט, זה עושה לי כזה חשק שאני רוצה ללמוד עוד ועוד ועוד, וכל דבר שאני מגלה יש עוד דבר שאני רוצה לגלות. זהו, אנחנו את שלנו עשינו, כאילו, הכלי הזה שנתנו לו, מתנה אחת גדולה. אני לא נכחתי, לא הייתי איתם במפגשים, זה היה שלו ושל חי בלבד, אבל הוא חזר עם עיניים בורקות, הוא חזר עם עניין. מאוד מאוד התלהבתי מהספרייה, מהמיקרופילמים, מהמכונות. הרגשתי כמו ילד קטן בלונה פארק. זה פשוט הברקה, לקחת את האושר העצום שיש כאן ולהנגיש אותו לילדים מגיל כזה. הם שמה, הם תואמים, הם רואים, הם מרגישים, הם יהיו שמה גם אחר כך. הם יקפצו לבקר שמה עוד הפעם. וזה בעצם שהם יכירו את אזורי התרבות של ירושלים ואת הכוח שהם יכולים לקבל מהמקום הזה.